דוקטור דגנית אדם, מנהלת טיפול נמרץ ילדים במרכז הרפואי מאיר מקבוצת כללית, מעדכנת כי בתחילת השבוע קיבלנו תינוק בן 11 חודשים בגלל פרקוסים בלתי נשלטים תוך כדי מחלת חום עם תסמינים נשימתיים שכוללים נזלת, שיעול. הפרקוסים היו בלתי נשלטים במובן הזה שהיה צריך מספר תרופות כדי להפסיק את התהליך הפרקוסי. בהמשך הסתבר כי הילד חולה בשפעת מזן A, זן שכלול בחיסון, הילד לא היה מחוסן. זה מקרה שני שמאושפז בטיפול נמרץ ילדים לאחרונה, ילד בגלל תחלואה של השפעת וסיבוכיה. אנחנו ממליצים בחום להתחסן כנגד השפעת, ילדים, תינוקות, מבוגרים, ולהימנע מתחלואה וסיבוכים שיכולים לכלול גם אשפוזים בטיפול נמרץ.